אמי, שהייתה כבדת גוף, לא הקלה ראש בעולם הזה. היא גילתה עניין רק במה שיש בו צורה של ממש. והשנים שחלפו מאז לימדו אותי שתכונה זו שלה ראויה לשבח. אבל בעניין אחד היה חוש המציאות שלה משובש. היא סירבה להכיר בתהפוכות הזמן. כשהייתי בן 4, קנתה לי לכבוד חג המסכות תלבושת של חייל מסקוטלנד. קומתה אדומה, חצאית משובצת ומקל שרצועת אור כרוכה סביב לו. כל שנה, בערב חג המסכות, הייתה שולפת את התלבושת מתוך הארון. ואני, היה עליי לצאת לרחוב לבוש כחייל סקוטי. כשהייתי בן 4, נגעו שולי החצאית באצבעות רגליי. כשמלאו לי 6, הגיעה החצאית עד לברכיי, ובגיל 8 כבר בצבצו ממנה תחתונים. אבל אמי לא ראתה צורך לשנות מנהג שהיה טוב דיו בעבר. סלידה זו של אמי מבזבוז ומרעבתנות הביאה אותי כמעט עד סף רעב. כל בוקר הייתה מכינה עבורי את ארוחת ה-10 של בית הספר. כריך גבינה ופרי אחד, ואורזת אותה במין נייר עבה משוח בדונלד. ארוחה זו די היה בה כדי להשביע את רעבוני, אלא שאמי עמדה על כך שאחזיר את נייר האריזה הביתה. את הנייר שהחזרתי הייתה שוטפת במים, תולה אותו לייבוש ועוטפת בו שוב את ארוחת ה-10 של יום המחרת. ואני, אפי לא היה יכול לשאת את הריחות שנטפו מן הנייר הזה. מעבר לפינת הרחוב עמד ביתה של משפחת מיוחס, ושיחי נוי אבותים כיסו את גדרותיו. בוקר בוקר, בדרכי לבית הספר, עצרתי ליד בית זה. שלפתי מילקוטי את ארוחת ה-10, אחזתי בקצות אצבעותיי את הכריך והתפוח, שריחות חמאה עתיקה נדפו מהם, והשלחתי אותם אל תוך שיחי הנוי. אחר כך קיפלתי בזהירות את נייר האריזה, ודחקתי אותו לילקוט, אל תת צדדי שהיה מיועד אך ורק למטרה זו. בצהריים החזרתי את הנייר לאמי. יום אחד הרס דחפור את ביתה של משפחת מיוחס. למחרת נעקרו גדרות החצר יחד עם שיחי הנוי, ומאות כריכים יבשים נחשפו לעיני העולם. פחדתי שאמי תעבור שם ותראה את כל אותן הארוחות שהכינה עבורי. אבל לעזרתי באו ציפורי השמיים. ואחרי שבוע נעלמו כל הכריכים מן המקום. It's really hard to do for a long time. It's really hard to do for a long time.